איפה? שלומך? איך את מרגישה לפני רוצה לספר לנו משהו? רוצה לספר לנו משהו? בייבי בו? אני באה. עכשיו? אסתי, מה יש לך עכשיו? שקרנית, יש לך ציר. אמרת לי עכשיו. אני מסתדר. נולדה לך פה ילדה? היא לא מדברת. את רוצה שהיא תדבר? אלי, אתה חותך או אני חותכת? אני אלי עכשיו. חותך. שלום גברת. צלמי, ענת. שלום גברת. רגע. אלי, כואב לי. תראי את הילדה הזה, חבל לך על הזמן. בפנים של הילדה, מהצד השני. כן, בצקית שלי. איזה זונה קטנה. אלי לא עמד, לא העברת ביקורת על האף. תראי לי את האף. לא תצא עם אף נורמלי, סוף כל סוף. זה כמו של קים. למה? לקים וטומי אין אף יפה? תומי שיהיה בריא כל נחיר. מודעת שחיבדתי מסתר. האף והשיער. אבל גם היא בשיער. אסתי, נראה לי יש לך איזה רומן עם איזה רוסי. בלונדיני. לא, אם היא תצא כמו פים, בוא נאפס את זה רגע. אסתי. זה עכשיו עושים סטופ.